טוב, היי בנות, היום הסרטון יהיה קצת יותר ארוך כי אני רוצה לראות לכם איך יורד הלק של ביוטיק, איך הסרטון של ביוטיק יורד טוב, ולהראות לכם את הלקים עליי, ויש גם חלק כסף שאני לא שמתי, גם חדשים וגם משנים של ביוטיקר, אז ככה אני גם אשים ונראה לכם. טוב, אז אני אתחיל להוריד את הלק של מתקלף, אני אוריד רק ליד אחת ונראה לכם איך יורד. שמים הפונפון הזה של האסיטון, מורידים ככה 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 ויורד בשניות, רק שמה בצדדים נשאר. אז אני קודם מורידה את בכל הציפורניים, עכשיו אני כבר בשלישית, ברביעית, יש לי כאן מדבקה על אחת הציפורניים, אז אני רוצה לקלף אותה שוב. איך זה עובד לך? הנה, כתבתי. נמשיך להוריד. עכשיו האצבע האחרונה. אוקיי, עכשיו במצלמה זה לא נראה שיש לי לק בכלל, אבל יש לי קצת בכבדים, אז אני לוקחת צמר גפן על מקל שקניתי 100 כאלה בשקל בביוטיקר. עכשיו הכל על ביוטיקר, אז גם הציטון שמה על בטוב, ואני מורידה מהצדדים פשוט ככה. הציטון של ביוטיקר בשניות מוריד, הפינות קצת יותר קשה עם הצמר גפן הזה, אבל בכל זאת הוא מוריד מהר והוא מוריד הכל, שום דבר לא נשאר, ככה שאתם שמים אחר כך עוד לקהל, אז לא רואים את הלק שהיה מתחת. פה יש לי. עכשיו נעבור לצד שני, כי כבר עשיתי את זה נראה ונגמר גם ציטון. אוקיי, אז הורדתי, אפשר לראות, הורדתי בכל הציפורניים. עכשיו אני אתחיל בלקים של ביוטיקר, לק, אני אראה לכם איך הם טובים. אוקיי, עכשיו לק הבורדו, ניסה 56. עדיין לא שמתי אותו, אז עכשיו פעם ראשונה, נראה איך הוא על הציפורניים, ונראה אם אני אמליץ לכם עליו או לא. טוב, שמתי קצת עקום, לא שמתי טוב, אבל מי שאוהבת את הצבע הבורדו, לא אוהב את הלק הזה, קראו לק יפה, באמת שהוא יפה, וזהו, לק טוב, אני כאילו טוב, אני ממליצה לכם, אם אתם רוצות לתמוך אותו, אז הוא טוב, אז אל תמאמרו, תחשבו, תשמעו אותו, תחשבו אם זה ולא. עכשיו אני אוריד את הלק ואשים משהו אחר. אוקיי, הורדתי. עכשיו אני אשים עוד משהו שהוא בורדו, אותו גם לא ניסיתי, מספר 40, הוא אחר יותר, הוא פחות מזריק, יש לו מראה יותר מט כזה. יופי, נפל לי הלק. כמעט נשבר, אבל לא. ושנצליח לפתוח אותו, הנה הצלחתי. ונראה איך הוא נראה לי יפה. הוא גוון יותר בורדו וחום, ויש לו גוון מט יותר, כמו שאמרתי קודם, רגע, נוריד בקצוות שלא תחשבי שאני יכולה לשים לק. זה עקום, אבל לא נורא, אני רק שמתי לשירות הצבע. לא כל כך רואים אותו, כי המצלמה שלי מפגרת, אבל אז זה מספר 40, הוא טוב. מי שאוהבת, אמרתי, חום בורדו, הסגנון הזה שתקנה, היא יכולה גם ללכת לביוטיקר טסטרים, יש שם טסטרים, ככה הכי טוב לראות.
נעבור לצבע אחר. צבע שאותו שמתי הרבה, די הרבה. מספר 24. הוא כזה. הוא ורוד בהיר, אבל יש לי ורוד אחר שהוא ורוד בייבי יותר, זה ורוד אחר. קצת יותר כן מהוורוד בייבי. בוא נראה, אני יכולה על הצבע, אז אני לא יודעת איך הוא יראה. זה יפה. הנה. יכולה על הצבע הזה, הוא צבע מהמם, לא רואים אותו טוב כל כך, אבל הוא טוב. עליו אני ממליצה באמת, בלי אפילו לשים אותו, הייתי ממליצה. ונעבור לצבע אחר. זה צבע ורוד בייבי, שמתי אותו קצת. זה ורוד בייבי, אני עכשיו אשים אותו, הוא מספר 91. טוב, עליו הוא ככה נראה. יש לי קצת, לא כל כך אוהבת אותו, רק בגלל שהוא קצת שקוף. ורואים את הציפורן מתחת, אז פשוט צריך לשים 2-3 שכבות על, שזה מתייבש, זאת אומרת שכבות שכבה, עד שאתם רואים שזה יפה, אבל זה צבע יפה, הוא ורוד יפה. אני אוהבת שוודים, כמו שאתם יודעת פה. יש לי כאן עוד ורוד, מספר 26, ורוד פנינה, אותו בחיים לא שמתי. נבדוק אותו. טוב, הוא בכלל לא רואים אותו. לא ממליצה לכם עליו, אני פשוט קיבלתי אותו במתנה עם חבילה. לא זרקתי אותו על הסטורן, לא היה אפשר לבדוק אותו על הסטורן במתנה. זה, אבל פשוט, זה כאילו לא רואים רק נצנצים. רואים נצנצים, תשימו את זה, תשימו רק כבסיס ועל זה את הנצנצים. ככה זה יהיה יפה. עכשיו שתי לקים החדשים שקניתי היום, תראי לכם סרטון. בואו נתחיל עם הוורוד זוהר הזה. בואו נראה איך הוא, נראה לי מלא יפה. טוב, גם הוא קצת שקוף, צריך לשים כמה שכבות, אבל הוא יפה. ונמחוק, מסכנה אצבע, כמה לקים היו עליה גם. זה, הטורקיז, הוא גם נראה לי יפה. הוורוד הזה זה מספר 94 והטורקיז מספר 16, כן. עכשיו נשים, זה צבע יפה מאוד, נעצור, נראה לי אני אשים אותו עכשיו אחרי הסרטון הזה, מאוד יפה, הוא נראה תחילת אבל הוא לא מספר 16, תראו בביקר. ויש לי כאן את המחול של ביטיקר שצריך לעשות איתו צורות, בואו ננסה. ניקח קצת מהטורקיז, הנה, נעשה לו פסים, בואו נראה. כל אחד יכול לעשות פסים או צורות איך שבא לו. אני סתם עשיתי עכשיו ככה רק כדי להראות, הוא ממש טוב. הוא באמת עושה פסים טובים, כי הוא דק. אחרי שמשתמשים פשוט לוקחים את הצמר גפן שניקינו את האצבעות ומורידים. כדי שאחר כך אם הם מורידים הוא מתקשה ואז אפשר להשתמש פה עם לקחים. פשוט עושים ככה, זה מתייבש, לא קורה לו כלום. בואו נעשה. טוב, מה יש לי כאן עוד? זהו, אני רוצה, עכשיו לא קשור, אני רק אראה לכם את הלק החדש של ג'ייד, אני רוצה לראות איך הוא נראה עליי. על האצבע, אמרתי לכם שגם אותו אני אראה לכם. אז זה הלק של ג'ייד, קנתי היום, מספר 432. בוא נבדוק אותו. חלק כזה עם נצנצים, נראה מאוד יפה. צריך לשים ממנו 2 שכבות בשביל שיראו אותו, אבל רואים אותו יפה, ויש לו נצנצים ורואים את הנצנצים, לא כמו נצנצים של ביטיקר שלא רואים אותם עם הצבע. זהו, מי שרוצה יכולה להשתמש לעשות לפני זה לקצות ציפורניים, או קצת את זה אומנם יותר של ביטיקר. ואת הפצירה הזאתי יש את הצד המחוספס יותר, איתה משתמשים, והיא מה זה נוחה, היא נעימה. והיא גם לא נגמרת בחיים, כאילו היא יכולה להיגמר אבל ממש עוד הרבה זמן, לפחות עוד 10 שנים, כי היא עשויה מפלסטיק וקריסטל כזה. פה בוורוד הסגול יש גם בביטיקר כחול, מחזיקים פה ביד, מי שלא יודעת, וזה מרגיש פלסטיק, וכל השאר מפה
אתם שומעים? זה מרגיש כמו הפצירה הרגילה, אבל יותר נוחה, יותר פחות צמרמורת, כי לי יש צמרמורת. פשוט עושים ככה, מצד לצד. ואז עושים את הלק, מי שרוצה יכול להשתמש באציטון, וזה שביטיקר, כל מה שבא לכם. ודווקא ביטיקר לדעתי חברה מאוד טובה, בינתיים מהדברים שהראיתי לכם עכשיו, לקים אני אוהבת לקנות שמה. הלקים שלהם נשארים לפחות 3 ימים, 4 ימים. נשאר לי פחות, נשאר לי 2-3 שכזה, מספר 266, הוא נשאר לי 2-3, וזה עולה 17 שקל, וביוטיקר עולה 4.5 שקל, אז ברור שביוטיקר יותר שווה, וגם יש אותם קבועים, אז זה לא משנה. וזהו, תספות, הכדורת כותנה, 100 כדורים ב5 שקל, שזה גם משהו בתקופה שאני נמצא עליו, וזהו.